הסטודנטים משנה א' ערכו, הפיקו והגישו תוכניות מקוריות חוצות מדיה, היופי שבפנים, צלם האופנה ויזם חוק הפוטושופ עדי ברקן על מגפת הרזון. בעצם התחילה המגפה. אם פעם מידת דוגמליות, מידת הרזון היה מידה 28, היום הוא מידה 24. קום שתי מידות ממידת אנשים. על סמך מה? מה, איזה שינוי גנטי עברתם כדי לחתוך שתי מידות? נוסטלגיה. עודד מנשה ומיכל ינאי על ערוץ הילדים של היום לעומת פעם. כל תקופה יש מישהו כזה או אנשים כאלה שמגדלים את הילדים, רק תמיד במבט לאחור חושבים שפעם היה כביכול יותר טוב. אני חושבת שתמיד ערוצי הילדים הם בסך הכל ראי של התקופה. באמונה תפלה, האסטרולוגית מזל אהרוני מגנה את המאמינים באמונות תפלות. אנשים שמאמינים באמונה תפלה הם אנשים שלא מספיק מפותחים. כדי להיות אסטרולוג אתה צריך ללמוד שווה בשווה. חוקרת התקשורת זוהרה ברגר צור על ההבדל שבין יונית לוי ורוני דניאל. כמו שנים הם מבוגרים, כי גבר מבוגר זה בשלות, אישה מבוגרת היא זקנה ואין לה מקום בפרונט של התקשורת. ספורט, כחול לבן, טל שורר, כתב הספורט של ערוץ 10 על מדוע הישגי הספורט הישראלי בעולם נמוכים. מה שקורה זה שיש כמות של ילדים שרוצים להיות ספורטאים ועוברים יותר מדי אימונים, וכמות של אנשים שלא רוצים להיות ספורטאים ולא מקבלים את החינוך הגופני הבסיסי. Summer is coming. לקראת הקיץ, מדוע מצב הרוח שלנו משתפר כשקרני השמש קופחות? דוקטור יורם ברב עם הנתונים. כמעט כולם מרגישים בשינוי במצב רוח בחורף. הקיץ בעצם משפר לנו את המצב רוח. זה מה שהיה השבוע ברדיו קול אחר, אוניברסיטת אריאל בשומרון, בחסות קול ישראל.